אנחנו נמצאים פה בסטודיו של 50 מטר בערך, 3 עמדות קבועות ועוד איזה 20 עמדות לא קבועות. ועמדות שכל הזמן מתחלפות, אתה כן, עושה פה כן. כל הזמן דברים חדשים. נכון. כל זה קורה באשקלון. לגמרי. בצורה מפתיעה. נכון. אני חושב שהרבה אנשים לא יודעים את זה. תשמע, אני בטוח בזה שאנשים לא יודעים שבאשקלון יש סטודיו פודקאסטים כזה גדול, סטודיו צילומים כזה גדול, הם לא יודעים. ביום רביעי, אני חושב, הייתי בחתונה. אמרו לי, מה, איך בתל אביב? איזה תל אביב? על מה אתה מדבר? אתה עובד בתל אביב, לא? לא, אחי, זה באשקלון, זה בעיר, באשקלון. משהו הזוי. הבן אדם היה פשוט בשוק. היתרון הכי גדול שלנו זה קודם כל זה שאנחנו מאמינים מאוד באזור שלנו. אני תמיד האמנתי באזור הזה, באזור של הדרום במיוחד. יש כאן עסקים מאוד איכותיים, יש כאן חבר'ה מאוד טובים, אנשים עם אמביציה מטורפת. וכן, כשאני פתחתי, החלטתי לפתוח סטודיו, אמרו לי שאני מטומטם. אמרו לי שהתחום הזה של צילום ופודקאסטים ייעלם טיק טק. אמרו לי שאני מוציא יותר מדי כסף, וכן, יש פה מעל 200,000 שקל מושקעים. אמרו לי זה טרנד וזה חולף. כן, זה ברור, מה, זה חייב להיות טרנד. עכשיו, אני עניתי לאנשים מאוד פשוט. תקשיבו, מאז שהמציאו את המיקרופון, אנשים ראיינו אנשים. פודקאסט, מה ההבדל בין זה לבין ראיון בתוכנית טוק שואו? מה, המיקרופון? המיקרופון זה אחלה תוספת, הוא עושה סאונד יותר טוב, אבל זהו, הרעיון, הקונספט עצמו, אני ואתה מדברים. כן. בסוף מה שאנחנו רוצים להעביר ללקוחות שבאים להתראיין פה, זה ששוכחים את המצלמות אחרי 2 דקות. ומתחיל לצאת הבן אדם האמיתי, האיש מקצוע, זה שרוצה לעזור לאנשים. אני לא מדבר על אלה שרוצים לעשות כסף, כן? כי אלה לא יחזיקו מעמד איתי 10 דקות בפודקאסט, כי זה מתחיל להירקב. אתה כבר מרגיש שמשהו לא... אתה ישר יודע כשבן אדם משחק. זה כאילו זה קל, גם המצלמה יודעת בו. זה לא הולך להיעלם, זה ידעתי, ובגלל זה גם עשיתי את כל הדבר הזה. וכן, אנחנו, אם לא היחידים, אז בין היחידים בכל אזור הדרום, יכולים לתת מענה כזה מטורף מבחינת יצירת תוכן וידאו לעסקים. זה הבידול הכי גדול שלנו.